אני מצלמת את הווידאו היום מאנגליה. אני בעיירה ליד לונדון, ואני נמצאת כאן עם החבר הטוב שלי, גרהם פיליפס. אנחנו חבר מאוד טוב, והוא והבת זוג שלו, קארן, ואנחנו עושים ביחד איזשהו פרויקט, ועכשיו אנחנו עושים צילומים ועובדים על הפרויקט ביחד השבוע. עכשיו, אני רוצה לדבר על העניין הזה שאני כשאני נוסעת, סליחה רגע, אנחנו באזור קצת עם קצת רעש ויש למדי פעם איזה רכבת ברקע. אז אני רוצה לדבר על זה של לנסוע בתור מכורה לאוכל ומכורה לסוכר, שגם שומרת כשרות. והרבה פעמים כשאנשים שומעים שאני נוסעת, עכשיו העניין הוא כזה, כשאני טסה לאנשהו, למדינה אחרת, אולי אני, תודה לאל, השארתי שם את ההפצצות ואת המתח, זה לא לגמרי, כי חלק מגיע איתי, אבל מה שבטוח בא איתי זה המוח שלי, המוח המחור שלי, ההתמכרות שלי לא נשארת בארץ, היא באה איתי, בראש שלי, לא משנה איפה אני נמצאת, המערכת היחסים שלי עם האוכל נשארת, ולכן אני צריכה לקחת את זה בחשבון. עכשיו, הרבה פעמים, כשאנשים שומעים שאני, כשאני נוסעת, אני כאילו לא אוכלת את זה, ולא אוכלת את זה, ולא אוכלת את זה. רגע. ולא אוכלת את זה, והם מסתכלים עליי במין רחמים כזה, כאילו, כי להרבה אנשים שנוסעים למדינה אחרת, חלק מההנאה, מההרפתקה, לחוות את השינוי, נכון, השינוי באווירה, השינוי בתרבות, זה גם לחוות את האוכל. וזה לגמרי, אני ממש מבינה את זה, אבל העניין הוא כזה, שאני בתור מכורה לאוכל, בתור מכורה לסוכר, ששומרת כשרות, אני צריכה לחשוב על מה מול מה, מה עומד מול מה. עכשיו, כשאני מתחילה לאכול שטויות, לאכול עוגות, צ'יפס, כל המזונות שאני מכורה אליהן, באותו רגע אני לא נוכחת לגמרי, לא משנה איפה אני נמצאת, גם אם אני בארץ וגם אם אני באנגליה. ואז, למה אני לא נוכחת ב-100%? כי אז כל הזמן נשאר איזה שיחה צדדית כזאת, כזה כמו מכונת כביסה. מה אכלתי, מה לא אכלתי, אני אוכל, אני לא אוכל, אני עולה במשקל, אני לא עולה במשקל, אני ילדה לא... ואז אני מרגישה לא טוב, ואז אני מאוכזבת מעצמי, כל הדיבור הזה, ואז אני לא לגמרי נוכחת. ואז אני לא לגמרי נוכחת כדי ליהנות מהחברה של חברים מאוד טובים שכבר הפכו להיות משפחה, מלהיות חלק מאיזשהו פרויקט שזה ממש השליחות שלי לשנות את העולם. ואז אני המחיר הזה, זאת אומרת לוותר על ההרפתקה, על החוויה של האוכל, בשבילי זה מחיר קטן לעומת המחיר שאני אצטרך לשלם אם אני אוכלת את הדברים שאני מכורה אליהם, ואז לא לגמרי נוכחת ב-100% מהדברים. אז אני מוותרת על ההרפתקה באוכל. אני אוכלת ממש משעמם כשאני טסה. אני לפעמים יש ימים שלמים שאני חיה על טונה וירקות. אבל זה לא מתוך רחמים עצמיים. זה מתוך זה שאני בוחרת לוותר על זה כדי ליהנות עד הסוף עם כל, מכל החוויות האחרות שיש לי פה. הנוף, האנשים, החברים והחברות, אני עוד מעט נוסעת כדי להיות עם חברות מאוד טובות שלא ראיתי המון זמן והן קרובות לליבי, להיות נוכחת איתם ב-100%. אז נכון, ויתרתי על ההתרגשות באוכל, אבל אני בתור מכורה, רגע, רכבת ארוכה הפעם. אני בתור מכורה לסוכר ולאוכל תמיד צריכה לחשוב מה עומד על המאזניים, מה מול מה. ובשבילי כשאני טסה, כן, אני מוותרת על ההתרגשות באוכל כדי לחוות עד הסוף את ההתרגשות ואת ההנאה ואת המנוחה בכל התחומים האחרים. אז אם אהבתם את הוידאו, תעשו לייק, שתפו, ואולי תגידו אתם בתגובות מה אתם חושבים על מה שאמרתי. ואולי אם אתם גם בלי סוכר וקמח, איך אתם, או מה אתם עושים כשאתם נוסעים. אז זה הווידאו שלי לשבוע.
להתראות מאנגליה, אוהבת אתכם, ביי ביי.